שמי אבירן, נשוי ואבא ל3. אז האוטלוק בשבילי הוא קודם כל משפחה. אני עשיתי את הסדנה שלי לפני שנים, ואחד הדברים המרכזיים שקיבלתי מהסדנה הזאת זה את התובנה של איפה אני כאבא בתוך המשפחה, ואיפה אני כאבא מול הילדים שלי. אני יכול לומר לכם שקיבלתי כלים מדהימים, והייתי אבא אוהב, מאוד מאוד אוהב את הילדים שלי גם לפני הסדנה כמובן, אבל הסדנה נתנה לי את הכלים ואת הפתיחת עיניים להבין בדיוק מה הצרכים של הילדים שלי, ואיפה להיות שם בשבילהם, ואיפה באמת לשים את המשפחה במקום הראשון, ולא רק להגיד שאתה שם אותו במקום הראשון, אלא באמת לשים אותו במקום הראשון. מלבד זאת, זו סדנה שנתנה לי המון כלים להתמודדות במצבי לחץ, בעבודה. אני מצליח להתמודד עם הרבה מאוד דברים בפן העסקי בצורה הרבה יותר שקולה ורגועה. אחת המתנות הגדולות שנתתי לעצמי, חוץ מזה שנכנסתי לתוך משפחה אוהבת ומחבקת, קיבלתי כל כך הרבה כלים טובים לחיים. ממליץ לכם בחום, באהבה, רוצו, תעשו את זה.